נתחיל בסייעתא דשמיא אבן שלמה, פרק א', אות א', כן? הכותרת לפרק א' זה יבאר כל דרכי שבירת המידות הרעות בדרך כלל, שהוא שורש כל עבודת השם יתברך. זאת אומרת, שבירת המידות, כן, זה שורש כל עבודת השם יתברך. עכשיו, בשבירת המידות יש לך גם פירוט. כל מידה יש לה צורת העבודה שלה, כן, איך עובדים עם המידה הזאת, איך עובדים עם המידה אחרת, אבל כאן הוא ידבר באופן כללי. דרכי שבירת המידות, שזה שורש כל עבודת השם יתברך. בוא נראה את הלשון של רב שמואל מלצן מסדר מתוך דברי הגאון. כל עבודת השם תלוי בתיקון המידויס, שהם כמו לבוש למצוויס וכלולי התוירו. בסדר? כל עבודת השם תלוי בתיקון המידויס, נראה בעזרת השם עוד רגע מאיפה הוא לקח את זה בדברי הגרו וזה יובן יותר, אומר כי הם, המידות, הם כמו לבוש למצוויס וכלולי התוירו. יש כללים בתוירו ויש מצוויס, וצריך ללמוד ולדעת את הכללים, וצריך גם ללמוד ולדעת את המצוות, והמידות הם הבסיס של זה. וכל החטאים מושרושים במידויס. זאת אומרת, כל חטא שאתה רואה, השורש שלו מתחיל מאיזשהו מידה. המידויס הם הבסיס של החטאים, והמידויס מושרשים, השורש של המידות, זה בארבעה יסודות. זאת אומרת, עצם המציאות של האדם, זה, אגב, ראינו כבר בהקדמה מדברי רב חיים ויטל בשערי קדושה, איך שהוא מראה שיש את הארבע יסודות, ומארבע יסודות האלה יש את המידות השונות שיוצאות כל אחד מהיסוד האחר. בעזרת השם נראה את הדברים. טוב, נתחיל לדברי הגאון. הגאון, הקטע הראשון בגאון פה נלקח מתוך הגאון במשלי, פרק י' פסוק ב', שם כתוב הוילך ביושרוי. אבן שלמה, רב שמואל מלצן כתב על בסיס דברי הגאון במקומות שונים. הוא עשה ליקוט, כאילו סידר את זה בתור כללים, כאילו לסכם את דברי הגאון ולכלול אותם ככללים כדי שיהיה אפשרות יותר לעבוד עם זה. עכשיו, אז הוא אומר, אוי לך ביושרי, על הפסוק, אומר הגאון, אוי לך ביושרי ירא השם ונלא יזדרוכוב בו יזהיו. אומר הגאון, מי שהולך בדרך הישר, זאת אומרת, אדם שהולך ביושר, הוא מתנהג ישר, יבוא לידי ירא, הוא יבוא ליראת שמיים. ומי שמעקם דרכיו יבוא לבזות השם, כי הכל תלוי במידות. בסדר? הגאון אומר פה דבר מאוד מעניין. הוא אומר, יש, זה מאוד, צריך להסתכל פה ולראות את התהליך. יצא לנו לדייק את זה בדברי הרמב״ם. הרמב״ם, כשמדבר על תשובה, במיר הנבוכים, אז הוא אומר שיש תשובה על הטעות שאדם עושה במעשה, חטא שאדם עושה במעשה, יש בדעות ויש במידות. ועל זה, על צריך להתחרט. עכשיו, מה קורה פה בעצם? יש מידות. המידות הם בעצם סוג של רגשות, נכון? ככה בדרך כלל באנגלית מתרגמים את זה emotions, מידות. זאת אומרת, למרות שהם גם משתמשים במידות, כן, כותבים את זה פשוט באנגלית כמו בעברית, כי יש לזה משמעות קצת שונה, אבל מתרגמים את זה בדרך כלל emotions. emotions זה רגשות. זאת אומרת, מידות זה סוג של רגשות. עכשיו, הרגשות האלה מובילים אותנו, כן, הרגשות שלנו מובילים אותנו לפרשנויות. בסדר? פרשנויות על החיים, פרשנויות על מה שאנחנו רואים. הפרשנות, זאת אומרת, צורת ההסתכלות, השקפת החיים, הדעה שלי על החיים, מובילה אותי ל... בוא נקרא לזה אולי סוג של ערכים, והם מובילים למעשים. זאת אומרת, המעשה הוא תוצאה של תהליך. בסדר? כשאנחנו מדברים על גם עשייה של מצוות, אדם שמאוד מעריך משהו מסוים, הוא יעשה אותו. אדם שמזלזל במשהו מסוים, לא יעשה אותו. הזלזול מאיפה נובע? מהסתכלות על הדבר. זה, מי צריך את זה בכלל? מה גורם לי להסתכל על דבר מסוים בזלזול או בכבוד? שורש ההסתכלות מגיע מהמידס. בסדר? הרצון של אדם בעונג. הרצון שלי בעונג זה סוג של רצון שיש באדם. הרצון הזה בעונג גורם לי להעריך דברים שמענגים אותי. ולזלזל בדברים שגורמים לי, הפך העונג, גורמים לי סבל. בסדר? וכתוצאה מזה אני מגיע למעשים. זאת אומרת שאתה מסתכל על התהליך, וואו, הוא עשה את המעשה. עשה את המעשה זה כבר תוצאה. סיפור ארוך שקרה לפני כן, זאת אומרת, אנחנו רואים את קצה הקרחון, 90% מתחת למים. וה-90% מתחת למים, אם אתה רוצה לטפל בבעיה באמת, תעבור לשם. תטפל שם בשורש הבעיה. שורש הבעיה זה ערכים ודעות, זאת אומרת צורת הסתכלות על דברים, מה אני מחשיב כהצלחה, מה אני מחשיב ככישלון.
מה חשוב בעיניי, מה מזולזל בעיניי, כל מיני דברים כאלה. והשורש של זה, מה אני מחשיב ומה לא, מגיע פשוט מרגשות של מידס. כן, שם הבן אדם יחמיאו לו על משהו, כיף לו עם זה, נעים לו עם זה, הוא יחפש את זה יותר, הוא יתחבר לחברה הזאת, ואז ברגע שהוא יתחבר לחברה הזאת, ממילא הוא יאמץ את הערכים של החברה, ומה שחשוב בחברה הזאת. אתה רואה את זה גם, כן, אצל בריונים, בסדר? ילד שלא מצליח, נער צעיר, שלא מצליח בלימודים. עכשיו, בן אדם רוצה להצליח. זה רצון מאוד מאוד בסיסי של האדם להצליח, אבל הוא לא מצליח, אין לו את האפשרות, בסדר? בגלל לקות מסוימת שיש לו, כן? קשיי למידה מסוימים. מה הוא יעשה? הבן אדם מסתובב בעולם עם חותמת עצמית של אני פסול, אני דפוק, אני אין לי סיכוי? לא. בן אדם ינסה בכוח לסלול לעצמו מקום שבו הוא כן יעריך, לפחות הוא יעריך. גם אם אחרים סביבו לא יעריכו אותו, וההורים שלו לא בדיוק יצטרפו לתפיסה החדשה שלו על מה מוצלח בחיים ומה לא, נכון? אז לפחות הוא יעריך את עצמו, או ימצא לעצמו חברה שתעריך אותו. ואז הוא מסתכל על עצמו ואומר, מה אני כן יכול? וואו, אני בריון, בסדר? ואז הוא פשוט ישתמש עם הכוח של הבריונות, והוא יתחיל לדרג את העולם מחדש. זאת אומרת, מי מוצלח? מי שכולם מפחדים ממנו. מי הכי חלש? החנון הזה, אתה מבין, איזה לפלף, לא מפחיד אף אחד, הוא עובר ברחוב, אף אחד לא זז הצידה ונרתע ממנו. זה החלש. זאת אומרת, הוא לוקח, ובמקום שעד היום החנון הזה היה המוצלח, כי הוא יודע את החומר ומקבל מאיות במבחנים, ואני לא נעים, אבל אני לא עובר, אז אני החלש, פשוט הופך את הקערה על פיה, מגדיר את האדם לפי כוח פיזי, ואז אם אני בכדורגל ממש טוב או כל מיני דבר כזה, אז אני המוצלח והוא שבכלל לא מצליח לא שווה. עכשיו, אתה יכול להסתכל ולהגיד, מה אתה עושה? אבל השאלה הנכונה זה לא מה אתה עושה, זה למה אתה חושב. בסדר? נכון, זה גם בהורים כשהם צועקים על הילד. שלום ראשון צועקים, לא אתה עושה, דדדד. למה אתה עושה? שאלה נכונה, אבל זה מגיע בגלל צורך מסוים, זה בגלל, הוא חושב שזה חשוב, לכן הוא משקיע בזה כל כך. כן, אבל למה אתה חושב ככה? למה אתה חושב ככה? זה יושב על מקום של מידס, בסדר? שזה שהוא שם לעצמו ערך מאוד מאוד חשוב של כוח פיזי, נובע ממשהו. נובע ממה? מרצון להיות מוצלח. זאת אומרת, ופה אתה יורד לשורש של המידס. עכשיו, אתה רוצה לטפל בדבר, אתה רוצה להבין דבר, אתה רוצה, כמו שהוא אומר פה, אבוי דס השם? תחזור לשורש. תיכנס לשורש של המידות, ותתחיל משם את התהליך. ממידות, לדעות וערכים, ומשם תגיע למעשים. הזכרנו בעבר פה את הוורד של רב משה שפירא, שהיה אומר שוותר האישה, כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה האימה. אז הוא אומר, ותר האישה, כי טוב העץ למאכל, זה החטא. ותיקח מפריו ותאכל, זה כבר תוצאה. זאת אומרת, ברגע שהיא כבר תפסה את זה, שהעץ הזה הוא טוב למאכל ותאווה לעיניים, היכולת להתגבר ולא לאכול מהעץ היא כמעט ולא מעשית. אבל המרחב של המלחמה שלנו, המרחב של הפעילות שלנו, זה לחזור לשורש. זאת אומרת, להגיע לשורש של המידות, להשקיע שמה, וכשבן אדם משקיע במידות ובונה את המידות נכון, ממילא הערכים וזה, וממילא המעשים. מה אתה אומר? דוגמה, מה שהרבי מבטא, כי הוא יסתוד למה אנחנו באמת החטא דבר הכי מתוק. הוא בא עם מתוקה. כן. נשמק. נכון, נכון. חטא פה, אני אולי צריך להתגבר עליה, אבל זה אולי ודאי. אבל זה בתוק. כן. למה זה חטא? עצם התפיסה הזאת. כי... איך אתה רואה את התפוח שהוא מתוק? נו. אני פעם את התפוח, אני אשמתוק. לא, אבל זה לא היה לפות שהיה מותר לה לאכול. זה, כן, בדיוק. אתה בסדר, אתה מגדירים את זה נכון. יש פה באמת צורה שאני מסתכל על הדברים, ומפתח גם. הרמב״ם, כשהוא כותב את הלכות תשובה, הוא כותב שיעזוב את החטא, ויסירו ממחשבתו. נכון? בתחילת פרק בייס. מה זה יסירו ממחשבתו? העיסוק סביב החטא, אגב, אתה רואה את זה אצל אנשים למשל שמפסיקים לעשן, והם עסוקים סביב עישון. רגע, אז איזה סוג סיגריות זה וכמה זה עולה במחיר על המחיר על... הם בדרך כלל חוזרים מאוד מהר לעשן. כי כדי להפסיק ולהימנע זה פשוט לחתוך. אין לי יותר קשר עם זה. וגם בן אדם שאתה יודע, הוא קיבל על עצמו שהוא יותר לא יראה סדרות מסוימים, לא יודע, דברים מסוימים. ואז הוא כזה, אבל הוא עסוק אם יצא פרק חדש או לא. בדרך כלל זה יגרום שאין סיכוי גדול להמשיך עם הקבולה שלו. למה? כי
אם אין יסירנו ממחשבתו, בסדר, אם אין להוריד את זה מהשולחן לגמרי, זה לא קיים. כמה שאני יותר מתעסק עם זה, אני מוביל את זה, תחשוב רגע על מה קורה בפנים. זה חוזר אליי כחוויה חיובית. זאת אומרת, אני לא מתחרט, אין הם יסנחם על שעובר, הם פי חרטה, נחמה, מחשבה אחרת על מה שקרה בעבר, נכון? נחמו, נחמו, מחשבה אחרת. אלא מה? הדבר הזה הוא נחמד, הדבר הזה הוא כיף. הלוואי שיכולתי להמשיך לעשות אותו. מה לעשות שיש גיהנום ענק? ויש גם גיהנום בעולם הזה והוא מפחיד אותי. אבל ברגע שאני חי את החוויה שלה, כיף לי עם זה. אני רוצה את זה. אני נזכר בחוויות מהעבר שעשיתי את העבירות האלה, וזה מעלה לי חיוך על הפנים. טוב, באמצע הווידאו, פתאום חיוך ענק, מה קרה? כן? לא, הוא נזכר בעבירה שהייתה ממש שווה, כן? זאת אומרת, באמת, הדבר הזה גורם שאין פה עזיב הזכת, כי עזיב הזכת שלמה זה יסירנו ממחשב טוי ויסנחם על שעובר, החרטה על העבר ואז הקבלה על העתיד. אבל גם מבחינה מעשית, כמה שהרגשות קיימים עדיין כלפי הדבר והרגשות שהובילו אל זה, מה אתה באמת רוצה מהילד? בסדר, דיברנו מקודם מהילד הזה שבכיתה לא מצליח, הוא חייב להרגיש מוצלח במשהו, הוא מצא משהו שזמין לו וטוב לו שנקרא בריונות, כולם פוחדים ממני, הוא הציב את זה כרף עליון, ועכשיו הוא מצליח. אתה בא ואומר, אל תהיה בריון. בוא רגע, בינינו, כמה זה יצליח? הדיבור הזה, אל תהיה בריון. אז תאיים עליו לא להיות בריון. אין, זה החיים שלו, זה הקיום שלו, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה כן יכול לעשות? לתת לו מקום אחר, שבו הוא יצליח לבטא את עצמו, שתהיה לו חוויית הצלחה, בסדר? ויצליח בדבר א', בשלב ראשון, אפילו דבר שהוא לא מצווה, תוירה, אלא דבר שהוא לא רע, בסדר? ואז, אחרי שתהיה לו חוויית הצלחה, הוא יוכל להחליף לאט לאט. יש את הסיפור שאני מאוד אוהב וחזרתי אליו המון פעמים עם רבן ציון במברגר. רבן ציון במברגר היה משגיח בלומז'ה. והיה פעם שם בחור אחד שהיה, אחר כך הוא היה גם בפונוביץ', אבל זה עוד היה בתקופה שהוא היה בלומז'ה, שהוא היה פעם בחור אחד שהיה הולך לקולנוע. וכידוע, חזוניש אמר שהלכת לקולנוע זה הכירה של כל היו"ד ג' יקרים. אז הוא ניסה לדבר, רואה שאין מי לדבר עם הבחור, אז הוא שאל את החזוניש אם אפשר להביא את הבחור הזה לחזוניש, והחזוניש ידבר איתו. ייצור, החזוניש הסכים. אז הלך הרבן ציון במברגר, הסתיח לשכנע את הבחור לבוא לחזוניש. הבחור מגיע לחזוניש, והרבן ציון מרמז לחזוניש, הבחור הזה זה הבחור ההוא מהקולנוע, כאילו ש... ייצור, אז החזוניש שאומר לו, מה לומדים בישיבה? יבומס? אוי, יש לי שם שאלה, מה אתה אומר? הוא לא בדיוק היה בסוגיות, אבל לפחות הוא ידע שבישיבה לומדים יבומס, זה גם משהו. והחזוניש שואל אותו שאלה, הוא אומר, אל תענה לי עכשיו. תחזור לישיבה, תלמד את הסוגיה, אני רוצה לשמוע את התשובה שלך, תבוא עוד שבוע. טוב. רבן ציון במברגר, כאילו, סיכמנו משהו, אתה תצעוק עליו שהוא שייגץ, ומה זה אמור להיות, קולנוע רחמנא ליצלן, כן? אבל מה, אתה מדבר בלימוד? קיצור, הבחור יצא, ואז רבן ציון במברגר שואל את החזוניש, כאילו, למה לא אמרת לו כלום? הוא אומר, תראה, הבחור הזה היום נהנה מזה. זה החיות שלו, זה טוב לו, זה עושה לו טוב. מה, אני אקח ממנו את זה עכשיו? אני לא יכול. אני נתתי לו עכשיו חיות אחרת, שאלה טובה ביבומס, הוא יחזור לישיבה, יהיה לו שאלה מהחזוניש, כל הבחורים הכי טובים של הישיבה יבואו להיות חברים שלו ולהסביר לו את התירוץ שלהם, שיגיד את זה לחזוניש, ובוא נראה מה החזוניש אומר על התירוץ שלי, יהיה לו שבוע שלם שהוא יהיה מרכז החברה, כולם ידברו איתו בלימוד, הוא ילמד את הסוגיה, הוא יבוא עוד שבוע, יגיד את התירוץ, אני אחמיא לו, ואז הוא כבר לא יצטרך את הקולנוע. זאת אומרת, אתה יכול לקחת ממישהו משהו כשאתה נותן לו תחליף. אתה לא נותן לו תחליף, מה אתה עושה? כאילו, מה אתה עושה זו שאלה מאוד מאוד קטנה, היא תופסת 10% מהסיפור. מה אתה חושב, מה אתה מעריך, או מה אתה מרגיש, ומה גורם לך להגיע לשם, זו שאלה הרבה הרבה יותר חשובה. ולכן, כשאנחנו מתחילים את עץ הדעת, ותיקח מפריו זה כבר האקט, זה הפעולה. אבל מה קרה לפניכם? ותראה האישה כי טובה עץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. ואז כבר התוצאה, ותיקח מפריו ותאכל. ולכן גם בלושן הרמב"ם במוירה זה מדויק, וגם מה שהגאון אומר פה, מי שהולך בדרך הישר, אדם שעמידס בנויות נכון, יבוא לידי רע. הוא מעריך דברים נכונים, הוא מרגיש דברים בצורה נכונה, עמידות שלו מתוקנות. הוא טוב, והוא מחפש לעשות טוב, ואז הוא יגלה דרך אחת לעשות טוב, ערכים שלו ייבנו נכון, וממילא הוא יגיע למצוות מעשים טובים. אבל מי שמעקם דרכיו, הוא יבוא. לבזות השם, כי הכל תלוי במידויס. והיסוד הזה, עבודת השם תלוי בתיקון המידויס, שהם כמו לבוש למצוות וכלול התורה. כאילו, זה הבסיס, זה מה שאורז את הכל. זה, צריך לראות את זה בלושן הגאון, בעיר ומגילה ססתר, הוא מרחיב ומעריך בזה יותר. אמרת משהו? לא, אני אומר,
הרב הביא הרבה פעמים את החזוניש, שמי שנותן לעולם להתגלגל, אז... נכון, והחזוניש באמונו ביטוחוין, תחילת פרק ד', כן. אז נחת החיים הטבעיים על מסלולם הטבעי, מול לבקר את רגש המוסרי על רגש התאווני, כן. אז... מה זה הזנחת החיים הזה? זה אומר שבאופן אוטומטי בן אדם יגיע כן. לא לעירה. אדם שלא ישקיע במידות טובות, זאת אומרת, לאזן את הרגשות שלו בצורה מדויקת ונכונה, באופן טבעי יש כוחות, האדם מורכב בעצם משתי כוחות מאוד בסיסיים שנמצאים בו, בתוכו, יצר טוב ויצר רע, ובשפה מסוימת, כן, שתי האריות, כמו שרב נוח ויינברג מגדיר את זה, מיש התורה, שתי האריות, אריה אחד טוב, אריה אחד רע, ומי יגבר ביניהם, משתחיל יותר. עכשיו, אבל באדם יש, מתחילת יצירתו, מתקופת לידתו, בסדר? יש בתוכו את שתי התפיסות האלה. להסתכל על העולם כמקום טוב, מקום שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, אני טוב, העולם טוב, כולנו טובים, הקדוש ברוך הוא טוב, ולכן אתה יכול לפרגן למישהו אחר, אתה יכול לחשוב, אתה יכול לתת, הכל בסדר, תרגע, אתה יכול לנשום, אתה יכול להרפות. והמקום השני, ארפו דאו כי אנוכי יהיה אלוהיקים, כן, ההרפאיה שמגיעה מאמונו ביטוחן, אנחנו גם נדבר על זה, באבן שניים הפה זה נמצא בפרקים, אלא נגיע לזה בעזרת השם. והמקום השני זה המקום שבו האדם מרגיש שאני רע, העולם רע, כולם רעים, אמא שלי רע, ההורים שלי, הכל רע. והחוויה הרעה הזאת גורמת לבן אדם תחושה שאני לא יכול לשרוד אם אני לא יקנה. בסדר? רגש ראשון, קנאה. בסדר? הוא מקנה במישהו אחר. אני חייב לקחת, אני חייב לגנוב. מה שיש לי אני חייב להחזיק, אני לא יכול לוותר, אני לא יכול לפרגן. כי זה שלי. עכשיו, שתי הדברים האלה, איפה הם קורים? התחושה של טוב בעולם, האמון, האהבה. להסתכל על העולם בצורה מוארת, זה במידס. להסתכל על העולם בצורה חשוכה, שחורה, במידס. שתי הדברים האלה בעצם מנהלים אותנו, ואדם נולד עם שתיהם, עם יצר טוב ויצר רע. ומתוך זה האדם מתחיל מאבק, והמאבק הוא, בבסיס, לגלות את הטוב, לראות טוב, לזהות טוב בעולם, והזיהוי הזה של הטוב הוא כדור שלג, שגדל וגדל וגדל, וממילא זה משפיע על הערכים שלנו, את מה אנחנו מעריכים. אדם שרואה את העולם וחווה אותו כחוויה שלילית מאוד, לא יכול להעריך בן אדם שעושה חסד או צדוקה. לא יכול להעריך בן אדם שמתגבר על תאווה שהוא יכול ולא גונב. מתגבר על תאווה אחרת ולא עושה אותה. אתה חייב לשרוד. אתה חייב לחיות. ולחיות זה לגנוב וזה על חשבון אחרים. אתה חייב. אין לך ברירה. אם הוא לא יהרוג, אז מה יהיה? אתה מבין? עוד פעם, אפשר לקחת את זה הקצנה, אבל זה גם קיים בצורה עדינה יותר גם בחיים שלנו. לעומת זאת, בן אדם שמאמין בטוב של הקדוש ברוך הוא, מאמין בטוב של העולם, יודע שגם אם אני אוותר, זה בסדר. אני יכול לתת למישהו אחר, אנחנו נחיה ויהיה טוב. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם לרעתנו, הוא ברא אותנו לטובתנו, ואם אני אעשה טוב, אני לא אפסיד. והתחושה הזאת, שבעצם זה ערכים שנבנים על הרגשות, ומשם אנחנו מגיעים למעשים. זאת אומרת, ואם אתה מנסה לטפל במעשים, רק במעשים, בלי לטפל בכל המערכת שמובילה אליהם, אז... ולכן, במקום של תיקון המיד הזה, בעצם רגשות הבסיסיים של האדם. אז מה שהגוין אומר על שבן אדם יגיע ליראת טבעית, זה רק במצב שהוא לא יזניח את המסלול. כן, אבל הזנחת ביקור רגש המוסרי על רגש התאווני, על הלשון של החזון איש, זה אותו מקום שבו האדם מרגיש את הרע ומגביר לעומת זה את הטוב. אפשר לראות את זה, ואפשר לתת לזה המון מילים, אני לא יודע כמה זה נכנס כאן ללשון של הגויין, אז זה יקרה לירה באופן אוטומטי. זה לא כל כך באופן אוטומטי, זה חלק מזה. לא, אומר יבוא לידי עירה זה בסופו של תהליך. מי שהולך בדרך הישר, יבוא לידי עירה. מי שמעקם דרכיו, יבוא לבזות השם, כי הכל תלוי במידס. עכשיו, אגב, אפשר לפרש את הגויין. יבוא לידי עירה ויבוא לבזות השם. שנייה, אפשר לפרש את זה בשתי אופנים. אני מפרש את זה בצורה כזאת, בגלל בהסתמך גם על מה שהגויין כותב במקורות אחרים, גם בשיר השירים, גם במירום מגילה ססתר, ואיך שרב שמואל מלצן הבין את זה. אבל כי הוא מציין בעצם את הגויין הזה, ומוציא ממנו את המסקנה הזאת. אפשר בעיקרון להסביר את הגויין קצת אחרת. אפשר להסביר את הגויין, מי שהולך בדרך הישר יבוא לידי עירה. זאת אומרת, יותר במהלך של... מכירים את הסיפור על אמת, נכון? היה פעם יהודי, אדם, זה כתוב כבר בראשון עם ספר חסידים, זה נמצא. יש איזה מקורות, ציינתי את זה באיזה מקוימון, שאדם אחד שהגיע
לרב ואמר לו, אני, יש לי חברים רעים ואני עושה המון פשעים, אני רוצה לצאת מזה, אז אני רוצה משהו אחד קטן לקבל על עצמי. הרב אמר לו, תקבל על עצמך שאתה אומר רק אמת, אתה לא משקר. אומר, זה דבר קל. ואז מה קורה? באים אליו החברים, מזמינים אותו, בוא נלך לגנוב ביחד. ואומר, רגע, אני בכיף, אבל אם ישאלו אותי מחר איפה היית, המשטרה הרי תבוא דבר ראשון אליי. מה אני אגיד? אני לא יכול לשקר. אז הוא נמנע מללכת איתם, ולאט לאט עד שהוא נהיה צדיק גמור. זה סיפור שמופיע כבר בספר חסינים, מופיע בראשונים. זאת אומרת, אמת מובילה את הבן אדם למקום שבו הוא יהיה באמת נקי. אז הוא אומר, מי שהולך בדרך הישר, הוא עובד על המידס שלו, יבוא לידי עירה. הוא ממילא יהיה מתוקן גם בבין אדם לעצמוי, גם בבין אדם למוקרים, גם בבין אדם לחברוי. ברגע שבן אדם דבק במידת האמת, הוא דבק במידה הישרה, זה יוביל. עכשיו, בפרט, שנייה תנו לי, בפרט, שכשאנחנו מדברים על אמת, יש אמת, אני קורא לה אמת שלילית. מה זה אמת שלילית? האם מה שאמרתי לא נכון? לא. אז אמרתי אמת. אבל זה אמת רק בגלל שזה לא נכון, לכן זה אמת. לעומת זאת, יש, אדם יכול להגיד דברים שטחיים לחלוטין, והם נכונים. בסדר? האם זה נכון? כן, זה נכון. אבל זה נכון על הגוון, זה נכון על הלבוש. זה לא בהכרח נכון באמת. אמת פנימית, אמת חיובית, זה אמת שנובעת ממקום שבו האדם מכיר את עצמו באמת. בסדר? זה העומק של וידוי, זה העומק של הכרת החיסרון, שבן אדם מכיר את החיסרון שבו. בסדר? זה אמת מאוד עמוקה. עכשיו, האדם יכול לא לשקר כל החיים שלו, והוא אף פעם לא ייגע באמת הזאת. באמיתות הפנימיות שלנו. אדם שהולך בדרך הישר, כן, דבק במידת האמת, מחפש את האמת, מחפש להיות טוב, יבוא לידי עירה. הוא יזהה את החולשות של עצמו, הוא לא יתחמק מהם או ייפה אותם, כי הוא מנסה ללכת עם אמת, ואז הוא ידע מה ש... מה הדבר האמיתי? רב סול סלנטר, ב-י"ג מידות שלו, כן, 13 מידות, 13 הנהגות, הוא מגדיר אמת שהפה לא יאמר דבר שאין הלב מעיד על אמיתתו. דיברנו על זה פעם, שיעור שלם, הרעיון שבעצם, הוא לא נכנס פה, יש כמה ויכוחים בין הפילוסופים, מה זאת אמת, אבל הוא אומר, אמת, עזוב, אתה מאמין שכדור הארץ שטוח? אז בוא תגיד את זה. אל תגיד שכדור הארץ עגול רק בגלל שאתה יודע שזה מה שפופולרי. זה מה שאנשים רוצים לשמוע. אני לא נכנס כאן בדיון על אמת, על האם האמת אובייקטיבית, זאת אומרת, האם באמת זה נכון, המציאות. אני נכנס פה בדיון על אמת, האם זה מה שאתה חושב? שלא יוצא מן הפה דבר שאין הלב מעיד על אמיתתו. ופה זה בעצם סוג של עבודה פנימית. אם אני חושב משהו, אז אני אומר את זה. ולא דברים אחרים. וכמה שהאדם יותר חותר אל האמת, וחותר גם כאן, במידות הטובות, לא לשקר, לא לרמות, לא לקנה, ודברים כאלה, כמה שהוא אדם עובד, ופה זה בעצם אבוי דה על אמון, על ביטוח, זה... יש דרכים להפעיל את הרגשות האלה, ממילא יבוא לידי עירה, ומי שמעקם דרכיו, יבוא לבזות השם. אפשר להסביר את יבוא לבזות השם בצורה פשוטה יותר? הוא יגרום לחילול השם. נכון? כי בוזי יקלו, אומרים חז"ל, שזה מי שמחלל שם שמיים. כי מכבדה יכבד, ובוזי יקלו, ובוזי מבזה שם שמיים. ואז יוצא לך תופעה כזאת של בן אדם שמצד אחד הוא תלמיד חכם גדול, מצד שני המידס שלו, השם ישמור, ו... כן, השם ישמור ויציל. התוצאה של זה, כן, מכבה מאור הדת ומבזה את התורה, ו... כן, זה כל מסנאי רחמון הנצלן אוהבו, מה שהגמורה שם ממשיכה ואומרת מהפסוק. מסנאי, למה הוא מסנאי? בגלל הסתירה הפנימית. בגלל שמצד אחד הוא תלמיד חכם, ומצד שני הוא מעקם דרכיו. אז את מי הוא מבזה? את עצמו ודאי, אבל הוא יבוא גם לבזות השם. כי הכל תולי במידוי. זאת אומרת, האם תגיע לירה ולקידוש השם, או רחמון הנצלן לבזות השם וחילול השם, תלוי במידס. אבל עוד פעם, אפשר להסביר את הגויים ככה, אבל אתה רואה פה מדברי רב שמואל מלצן, איך שהוא מסכם את זה, שהוא הבין את זה, שזה תיקון המידות עצמו יוביל אל עבודת השם. יש עוד קטע שממנו רב שמואל מלצן לוקח את זה, מדברי הגויים בביור מגילס אסתר, פרק י' פסוק ג'. שם כתוב, ודובר שלום לכל זרעו, אומר, כי כמו דחי יהודי גודויל, משנה למלך, נכון? וגדל היהודים ורצוי לרוי וחוב, הוא היה ראש הסנהדרין, והיה לו גם דרגה של דויבר שולם. דויבר שולם לכל זרעו, אומר הגויים, דויבר שולם הוא במידות טובות. לפי שהמידות טובות הן יותר מכולם, כמו שכתוב בשערי קדוש לרב חיים ויטל, ואת זה ראינו כבר במבוא, שהמידות טובות הן יותר מכולם, ומצטט הגויים, שלא נכתבו המידות טובות בתורה, כי הן כוללים כל התורה.
כמו איש הקוסוב, וזה ראה שגם רב חיים ויטלוי, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, וכל המספר לו שנורק, כויפר בעיקר, וכן כולם. וכל הדברים האלה, דברים של מידס, אומר, ולכן, המידות זה כלל הכל. בסדר. ושלום, עכשיו הוא בא מהמסביר, מה זה שלום? אז צריך להבין מה הביטוי הזה שלום שהוא אומר שם. אז הוא אומר ככה, שלום, הוא אומר, הוא הכלל מכל המידויס, והוא הלבוש של כל המידויס. בסדר? שלום זה הכללות של כל המידות, והלבוש של כל המידות. אני אקריא את הלושן שלו, ואז אני אגיד לכם איך אני מבין את זה, בסדר? וזה שאמר, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברוך הוא לישראל אלא השלום, והיינו שהכלי צריך שיהיה יכול לקבל הכל, ולא מצא הקדוש ברוך הוא משיהיה יכול לקבל אלא השלום, שהוא הלבוש של כל המידות, והמידות הם כלל של המצוות, והיינו ברכס כהנים, שהם וו ברכות, היי כנגד איכום שיתוירו, והשישית היא נגד המידויס, ושלום הוא כלל של כל המידויס, לכן סיים בשלום. ולכן גם השס משנייס מסיים בשלום, כי הם גם כן נגד שישו הנ"ל. טוב, אז יש פה שתי חלקים בגוין. דבר ראשון, הוא מסביר ששלום כולל את הכל, ואת זה נטפל עוד רגע. ואז הוא אמר שהשלום שכולל את הכל, זה מרומז בברכס כהנים. בברכס כהנים יש שש ברכות. ברכה ראשונה, יבורכך השם. ברכה שנייה, וישמרך. ברכה שלישית, יואר השם פונוב אילך. ואז ברכה רביעית, ויחונקו. ברכה חמישית, יישא השם פונוב אילך. ברכה שישית, ויוסיים לכל שלום. בסדר? אז זה לא מספר האותיות, אלא הברכות שיש בו. ועכשיו הוא אומר, מה זה חמש ואחד? הוא אומר, יבורך אירו וישמרך אירו, יאיר פונו ואילך אירו, יחונקו, איסו פונו ואילך אירו, וכל אלה זה חמש ברכות, והשיא של הכל זה ויוסיים לכל שלום, שזה כולל את הכל, זה כלל כל המידות. הוא אומר, לכן גם השס משנה איזה שישה סדרים, שהסדר השישי טיירס הוא כנגד השלום שכולל את כל החמש דרגות שמעליו, ולכן השס משנה איזה מסיים בשלום. נכון, לא ימוצו, הקדש ברוך הוא, כלימח זיק ברוך לישראל, סופו קצין, אלו השולים שנאמר, השם אויז נעמו ידן, השם אורס נעמו בשולים. השולים כולל את הכל. מה זה שלום? על מה הוא מדבר פה? אז רב גויין ברור מאיפה הוא מגיע, הוא מגיע מדס המלכוס וכולי, הוא מגיע מקבולה, אני אנסה קצת להסביר את הדברים לפי ערכנו. להסביר את הדברים לפי ערכנו. יש הרבה מידות. מידת החסד, מידת הגבורה, זאת אומרת, תקרא להם בשפות אחרות, הצמצום וההתפשטות. בסדר? או בשפה אחרת, אהבה ויראה, שזה המון שפות. אבל זה מידות כלליות שקיימות אצל האדם. עכשיו, יש מידה שבוא נגיד, יש לאדם את מידת החסד. הוא נותן, הוא לא מכונס בעצמו, מצטמצם בעצמו, הכל במידת הדין, אלא ההפך. הוא מפרגן ונותן ומשקה את כולם ונותן לכולם. יש בו אהבה. בסדר? יש בו את מידת האהבה, הוא אוהב אנשים אחרים, והוא מפרגן להם ונותן. בסדר, הנה מידת החסד. יש אדם שיש בו את מידת הגבורה. מידת הגבורה המתוקנת זה מידת הדין, לדייק בדברים, לא לעשות דברים סתם, לראות שכל דבר נעשה בצורתו הנכונה, הנכונה והמדויקת, פסילה של דברים רעים, שזה מידה נצרכת, ועשייה של דברים בצורתם הנכונה. יש בן אדם שיש לו את מידות אחרות, מידת התפארת, מידת הנצח, מידת ההוד. מידת הנצח זה לנצח, להביא את הדברים הנכונים בצורתם הנכונה, לעומת מידת ההוד, שזה להתבטל בפני הדברים, אפילו אם הם לא מדויקים, כדי להביא אותם אל הגילוי, זה מידה שיש בה המון סבלנות. יש פה חמש מידות. מה הכלל הכי חשוב בכל המידות האלה? איזון. איזון. בסדר? מה שנקרא בשפה של הגויים פה, שלום. שלום זה אומר, יש פה גופים שונים, מידות שונות, הנהגות שונות, כוחות שונים, והם חיים בשלום אחד עם השני. איך היה המשפט המפורסם שהיו אומרים? שלום עושים עם אויבים. נכון, היו טוענים בשעתו על תקופת אוסלו. שמה אתם עכשיו הולכים לעשות? הם מחבלים, הם רוצחים. ברור, שלום עושים עם אויבים, עם חברים, לא צריך לעשות שלום. אבל בסדר, המשפט שם לא נדון עליו כעת, על הפוליטיקה, אבל הרעיון הוא, נכון, אפילו אין שלום בעצמיים מפני חטאתי, שלום פנימי, זה כי יש באדם כוחות מנוגדים, או כלשון הספורנו בתחילת פרשת פנחס, יש באדם מרות שונות, מרה ירוקה, מרה שחורה, מרה אדומה, מרה לבנה, וצריך איזון ביניהם, וכשהם מאוזנים, האדם חי, ולכן פנחס, שמקבל ברכה, שאני נותן לו את בריתי שלום, חי ולא נפטר. כי יש בו איזון פנימי, תמיד יש בו שלום, איזון פנימי, ולכן המחלות והמוות נגרמים מחוסר איזון. במידות זה מאוד מאוד חשוב. כי כמו שאנחנו יכולים לראות, כן, מי שהתנהג במידת החסד בצורה קיצונית, בלי איזון של גבורה, בהיסטוריה לפי הקבלה הייתה תקופה כזאת, מה שנקרא שבירת הכלים,
כן, עולם התוהו, שבו כל מידה מלכה בפני עצמה ואמרה, הנועם לא איך, רק מידת החסד, ורק בזה יהיה העולם, ואז נשברו הכלים ונפלו, וזה נקרא בלשון של מוות בזוהר הקודש, ויומוס, זה המלכים קדמוין, כן, שמונה מלכים שמלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל, שם הם מרומזים בזוהר, וזה אחת הסוגיות המאוד ידועות בקבולה. ושם זה כל מידה שתופסת את עצמה, ואז מידת הגבורה מלכה לבד, וגם היא נפלה, כי היא לא יכולה לבד. רק בגבורה העולם לא יכול להתנהל. צריך שיתף מידת הדין במידת הרחמים, בסדר? רחמים שזה בעצם שיתוף של חסד וגבורה. אגב, אפשר, סליחה שאני מוריד את זה נמוך, אבל אפשר לראות את זה אפילו בחיים עצמם, בצורה מאוד פשוטה, אדם שמנהל עסק, בסדר? ובעסק הוא מתנהג מאוד חזק במידת החסד. כאילו הוא פותח ברז, מי שרוצה יכול לקחת, מישהו צמא, בוא תיקח, שתייה. כמה זמן העסק יחזיק? לא יחזיק, אין מה לעשות. זאת אומרת, ברגע שתיגמר הסחורה, נגמר הסיפור. עכשיו, יש לעומת זאת בן אדם שמנהל את החנות שלו במידת הגבורה. שילמת, לא שילמת, אין להיכנס בלי לשלם. כן? לא אין לצאת בלי לשלם, הוא לגמרי דינים. כאילו, הוא לא סומך על מה, שלא יהיה מצב שמישהו לקח ויצא בלי לשלם ושכח, כן? זאת אומרת, זה הנהגה של דין. עכשיו, זה גם דבר שיגרום לעסק לא להחזיק יותר מדי, גם מצד הלקוחות שבדרך כלל יעדיפו חנות אחרת, וגם מצד ספקים והכל. אתה לא יכול לעבוד בצורה של ככה קשוח לגמרי רק דינים. איך הצורה יותר מאוזנת, שמשלבת בתוכה את שתי הכוחות? מידת הרחמים. מידת הרחמים זה חסד שבדין. בסדר, יש בן אדם שהוא פותח ברז ברחוב, מי שרוצה יכול לבוא לשתות. מי שצמא. ילדים, מבוגרים, חתולים, כלבים, לא משנה, כל מי שרוצה יכול לבוא לשתות. המים זורמים. זה מידת החסד. שפע שניתן בלי גבול, התפשטות בלי גבול. זה עלול להוביל גם לטעויות, לזנות, ישמעאל, פסולת החסד, הוא נותן בלי גבול, כי מה זה משנה, היא אחותו, שתי אחיות ביחד, כן? חסד הוא, אישה ואת אימה. אין גבולות לנתינה, אין גבולות לשפע, אין גבולות לאהבה. וזה לא נכון, כי אתה צריך הגבלה כדי שהעסק יחזיק, כדי שזה יהיה יציב וטוב, אתה צריך את הגבולות. עוד פעם, דינים לגמרי גם לא טוב, והשילוב שביניהם, רחמים זה בעצם אומר, אני יודע שלא מגיע לך, ובכל זאת תקבל, אבל אני יודע שלא מגיע לך. זאת אומרת, עצם זה שזה לא ברז פתוח שכל אכבר יכול לבוא לשתות ממנו, אלא אתה מקבל. אני יודע שלא מגיע לך, ובכל זאת אתה מקבל. זה נקרא תפארת. זה יופי. היופי של דברים הוא כשאני יודע שלא מגיע לך, ובכל זאת אני נותן לך. זה שילוב של חסד ודין ביחד. וזה בעצם מאוזן. וזה גם קורה, תחשוב על זה אפילו על ניהול עסק, ניהול מאוזן של עסק, זה יהיה מצד אחד חסד, אתה לא לגמרי קשוח ולא כל דבר בשיא הדין, ומצד שני כן יש דין. זאת אומרת, אני יודע מה מאזן, ואז אני כן מחליט לשחרר, לא לשחרר, לקחת סיכון, להתפשט, להצטמצם, האיזון שביניהם. הכלי שמאזן בין הדברים השונים נקרא שלום. המידה שמאזנת, שכוללת בתוכה את הכל, נקראת שלום. השלום זה האיזון, דיוק בין שאר הדברים. אגב, דוגמה שאפשר לראות, עוד פעם, הדברים האלה הם כל כך יסודיים במציאות, מהמציאות הכי עליונה וגבוהה עד החיים שלנו, שאתה יכול לראות אותם בכל חלקי החיים. כן, אתה רואה את זה למשל באנשים ש, אתה יודע, יש ילדים ויש זוגיות ויש עבודה, ונכון, הדילמות שביניהם. ואתה רואה שיש לפעמים בהתחלה של דברים, אז אתה יודע, זוג מתחתן ו זיווג שני, אז מוזיזים את הילדים הצידה לתקופה, ובונים את הזוג שלהם, את הזוגיות שלהם, ואז אפשר להכניס את הילדים פנימה. זוג שלא יבנה את זה, יהיה רק עסוק עם הילדים, זה יהיה חסר. נולד ילד אבל, לעומת זאת, אז כן, אז הזוגיות זזה הצידה, עושים מקום לילד, בתקופה הראשונה רק הילד קיים, בסדר? הוא סביבו הכל קורה, ואז חוזרים לאיזון. יש מקום לילד ויש מקום לזוגיות. אותו דבר גם בן אדם פותח עסק חדש. בתקופה של פתיחת העסק החדש, רק העסק החדש קיים. אין משפחה, אין ילדים, אין כלום, רק העסק. אבל אחרי תקופה, אמורים להגיע לסוג של איזון. זה הדבר הנכון. שלום, מידת השלום, זה להגיע לאיזון. יש עבודה, יש ילדים, יש בית, ומאזנים ביניהם. מי שלא, אין לו את מידת השלום, מה יקרה? הוא יעסוק כל הזמן, די מהר הוא יעסוק בכיבוי שריפות. זאת אומרת, יום אחד דחוף הוא צריך ללכת הביתה. ואז הוא הולך הביתה ואז נוסעים לשבוע נופש לחול. כאילו חייבים את זה. אי אפשר בלי זה. הוא צודק. בלי זה הכל קורס. ואז מה קורה? הילדים בינתיים בלגן. ואז הוא מקבל טלפון מהחיידר.
מהבית ספר של הבנות. ואז מהר, מהר, מהר שם כיבוי שריפות. ובינתיים העסק הורס לו. כי הוא כל הזמן רץ אחרי הזנב של עצמו לכבות שריפות פה ושם. כי אין איזון בין הדברים. ברגע שבן אדם יש מאזן מראש, במידת השלום, את המידות השונות, אפשר להתנהל בעולם בצורה הרבה יותר נכונה. המידות כל אחת מקבלת את המקום שלה. זה מידת השלום. יש בזה הרבה הריחס והרבה מה לדבר ולהסביר, אבל וגם פרטים מעשיים, כן? איך עושים את זה? זאת אומרת, פעם בשבוע אתה בודק מה קורה עם הילדים. פעם בשבוע או בשבועיים למצוא זמן לתחזק את הבית, כן? את הזוגיות. עבודה, כאילו, לשים את הדברים בפרופורציות מראש, ואז אתה לא מגיע למצב של כיבוי שריפות. פשוט למנוע את הבעיות, לא להתחיל אותם. אבל המידה הזאת היא המידה של האיזון בין הדברים, המידה של השלום, שמה היא עושה? בעצם מתכללת, כוללת את כל המידות כולם, ובונה אותם. אומר לנו הגאון, שולוים, דויבר שולוים לכל זרוי, זה כלל כל המידות. זה כולל בתוכו את כל המידות השונות, שהם בנויים נכון ומאוזנים נכון. בן אדם צריך להיות מצד אחד עם אמביציה, עם רצון להתקדם. מצד שני, עם אמונה, עם קבלה של המצב. ופה הם מתחילים עם המון המון בלבולים, כן? בן אדם נכנס למצב של אמביציה, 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 הכל קורס לו, זה לא עובר, ואז הוא במתח נפשי מדי גדול, אז הוא עובר לוואו, קבלה של המצב ודיבורי אמונה. אתה שם לב לזה המון, זה, סליחה שאני, זה, נשמע אולי קצת ביקורתי. השפה של העלונים, בסדר? בן אדם, אמביציה מטורפת, חסרת איזון ופרופורציות, בלי שלום, ואז מה? זה מקריס אותו, אז הוא חייב לעבור לדיבורי השגוחי פרוטיס קיצוניים ו... לא תמיד מדויקים, כי הוא לא עומד בתחרות שלו עם עצמו ובתפיסת עולם הזאת. ואז מה קורה? עוד פעם, כמו בזוגיות ובילדים ובעבודה, כיבוי שריפות. ואז הוא נכנס, איך קוראים לזה? שנטי? כאילו כזה סוג של מנוחה, כזה הוא לא עושה כלום, הכל בסדר, הכל משמיים. ואז הוא לא באמת, זה לא אמיתי, זה לא מאוזן וזה לא מתאים לצורת החיים, לדרגה הרוחנית שלו. גם יכול להיות שיש כאלה שזה כן בדרגה הרוחנית שלו, אבל זה לא בדרגה הרוחנית שלו. ואז מה? בום, הוא קופץ פנימה לתוך המקסימום משתדלס בלי אמונה בכלל, עד שזה קורס, ואז הוא חוזר. בסדר? זה, אפשר לראות את זה בכל כך הרבה רבדים של החיים. זה לא עבודה כל החיים שלנו על האיזון. העבודה היא לא להיזרק מכיבוי שריפות לכיבוי שריפות, העבודה היא למצוא את מערכת האיזונים שבתוך החיים. ומידת השלום. עכשיו, מי שזכה למידת השלום בשלמות, זה דרגה מאוד מאוד גבוהה. אבל הסיפור שלנו כל הזמן זה לנסות למצוא את האיזון, לנסות למצוא את הדבר... איפה השלום נמצא? באיזה מערכת של החיים? במערכת של המידות, רגשות, נכון? לא במערכת של הדעות והערכים ולא במערכת של המעשים, למרות שזה משפיע על הכל. ולכן אומר הגאון שהמידה הזאת של שלום היא בעצם כוללת את תיקון המידות שהם כמו לבוש למצוות וכללי התורה. נראה עוד קטע אחד של הגאון בשיר השירים. אומר פירוש, מפני שהנהגת האדם וההכרחי לו הם בית דברים. לאדם יש שתי דברים שהם הנהגה וההכרחי לו, שהם מידות שבין אדם למקום ומידות שבין אדם לחברו. אומר, מה שבין אדם למקום הוא בפנים, מה שבין אדם לחברו הוא בחוץ. בסדר? הבין אדם למקום הוא פנימי, נכון? ובין אדם לחברו הוא חיצוני, וזה שאמר בגמורה, איזה הוא תלמיד חוכם היודע להפרי חלוק כדרכו. הוא אומר, צריך להיות מסוגל להפוך את החלוק, זאת אומרת שהוא יהיה שלם גם בבין אדם למקום, גם בבין אדם לחברו. והעניין, כי המידות הן מבחוץ, המידות הן מבחוץ, והן כמו לבוש להמצוות, והן עיקר התורה. כמו שכוסוף כל הכל יסגלו ולמזור וכל המסגוי וכולו, והם אינם כתובים בתורה מפני שהם כללי התורה, וכמו שכוסוף מגילה ססטר. אז יש פה קטע בגאון שלא ניכנס אליו עכשיו, כי הוא פחות הסוגיה שלנו, אבל מה שרב שמואל מלצן בעצם לומד מהקטע הזה, אומר שהמידות הם לבוש להמצוות, והם עיקר התורה, וזה בעצם המידות באות לידי ביטוי בצורה מאוד חריפה, בהנהגה של בין אודם לחברוי. בגאון עצמו יש בהמשך גם שהוא מדבר שזה גם ההנהגה של בין אודם למוקוים, אבל אולי כן נראה את זה, זו סוגיה גדולה בפני עצמה. אתה יודע, נראה את סוף הקטע ונחליט כבר אם בשיעור הבא נחזור לבאר פה עוד נקודות או שנשאיר את זה להמשך. הגאון אומר, וכל החטאים מושרשים במידס, זאת אומרת שאתה מחפש חטא, תחפש איפה השורש שלא נמצא, והשורש נמצא במידס, והמידות מושרשים בארבעה יסודות. זאת אומרת, זה בעצם, המידות הן הבייסס של הבן אדם, הבסיס שעליו האדם נברא ובנוי. הלושן של הגאון בעניין הזה, זה נמצא בתיקוני זויר, קוף סמך א', הגאון כותב שם בביאור שלו, החטאים מושרשים במידות, והמידות מושרשים בדלת יסוידויס, כמו שכתוב שהתאווה הוא ביסוד המים,
והדיבור ברוח, והכעס באש, והעצלות באפר. ויש בביור הגודס על בובקמה, ביסומד א', וכן הן דלת מידות ראשיות, שכוללים התאבני וכעסני ושיחה ועצבות. ואלו הן דלת אבות נזיקים, שכל אחד מאילו כולל הרבה מאוד. זאת אומרת, זה ארבע ראשים שכוללים בתוכם עד הרבה, שאלו הדלת הם דלת מרות. שנה, כמו השיטה של גלינוס, השיטה הקדומה של הרפואה, שיש ארבע מרות, מרה לבנה, מרה אדומה, מרה שחורה ומרה ירוקה, והאיזון ביניהם זה אדם בריא, וכשזה לא מאוזן, אז יש לאדם יותר מדי מרה אדומה, זה אדם, צריך הכזת דם, יש יותר מדי מרה לבנה, ליחות, אז צריך לפנות אותם, לייבש אותם, יש יותר מדי מרה ירוקה, שזה גם עד היום קנאה, זה ירוק, כן? כי מרה ירוקה גורמת לקנאה, אבל יש פה גוין כמה מקומות שהוא מסביר מה מרה ירוקה גורם, ויש שינויים בזה. לא נראה את זה היום, אבל אולי נראה את זה בהמשך. אבל הוא אומר, לבנה יסוד המים, האדומה מהאש, מהתאבני מהמים, הכעסני מהאש, והירוקה רוח השיחה, ומהשחורה אפר העצבות, ויש פשוט כמה כוחות, בעיקרון יסוד הדברים שהוא כותב כאן, הם ישר יקדושה, של רב חיים ויטל, שראינו את הדברים במבוא, שמיסוד האש נמשך הגאווה והכעס, מיסוד המים נמשך תאוות התענוגים וחמדת הממון, מיסוד הרוח נמשך הדיבור וכל החטאים התלויים בלשון, מיסוד האפר, העצלות והעצבות, והאדם צריך למצוא את התיקון של המידות האלה. זאת אומרת, לאדם יש מידות ורגשות, ותסתכל רגע על עצבות או תאוות או כל הדברים שהזכרנו עכשיו. זה רגשות מאוד מאוד בסיסיים שיש לאדם. ופה צריך דבר ראשון לתקן את המידות האלה ולאזן אותם. במידת השלום. וכשאדם בונה מארבעה יסודות, בונה את עצמו נכון במידות טובות, ממילא הוא לא יגיע לחטאים. אם המידות לא מאוזנות, תוך השלב האמצעי של ערכים ודעות, הוא יגיע אל כל החטאים, ולכן כל עבודת השם תלוי בתיקון המידות, שהם כמו לבוש למצוות וכללי התורה. זאת אומרת, מצוות זה הפרטים, והכללי התורה זה הכללים, וכל החטאים מושרשים במידויס, והמידויס מושרשים בארבעה יסודות. עד כאן פרק א', אות א', באבן שלמה להגרו.